ערב טוב לכולם. אני שמח להיות איתכם פה הלילה בתל אביב. יש לנו עוד דרשה בחולון, מרתון של דרשות עם סליחות. כידוע לכם, מהיום בלילה מתחילים לומר סליחות בארץ ובעולם. ראש חודש הסתיים, הזמן קצר, המלאכה מרובה, הפועלים עצלים, הבעל הבית דוחק. עוד מעט אנחנו נגיד בסליחות משפט שאנחנו צריכים לנסות להבין מה אנחנו אומרים. אנחנו אומרים את זה גם בימי שני וחמישי כל השנה. אשמנו מכל העם, בושנו מכל גוי. מה הפירוש אשמנו מכל העם? מה, אנחנו יותר רשעים מהסורים? האכזרים? אנחנו יותר רשעים מהסעודים, מהאיראנים, מהצפון קוריאנים? שלושת רבעי עולם הם אכזריים כמו נאצים. מה זאת אומרת אשמנו מכולם? אנחנו יותר גרועים מהקוריאנים, מהפרסים, מהפלסטינאים האכזריים, צמאי אדם? מה, אנחנו משקרים בסליחות? אשמנו מכולם, זה כמו שאיזה רב גדול צדיק יבוא ויגיד לקהל, יש את הרשע אפיקורס הזה מהטלוויזיה, אני יותר גרוע ממנו. אז לכל דבר יש גבול, יגיד, כבוד הרב, הגזמת, אתה רוצה להיות ענב? יש גבול גם לזה, מה? מה אתה אומר שאתה יותר רשע מהליצן הזה, נכון? מה אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אשמנו מכולם, בושנו מכל גוי, הבושה שלנו, אנחנו כל כך על הפנים, אנחנו צריכים להתבייש יותר מכל הרשעים האלה בעולם, כל העובדי אלילים, כל הרוצחים. מבאר רבי יעקב קמינצקי זצ"ל, הוא גר במונסי, איפה שאנחנו גרים. בארצות הברית יש מקום שנקרא מונסי, ניו יורק. ושם חי רבי יעקב קמינצקי עד לפני בערך 15-20 שנה. הוא נפטר בגיל 95. הוא היה יהודי שמעולם לא הוציא שקר מהפה, כל חייו, פעם אחת אפילו לא. אתם מאמינים כזה דבר? מי יכול להגיד שעבר יום אחד בחייו ללא לפחות שקר אחד? יום אחד. בלי לתחמן את הילד, או את הקליינטים, או את אשתו, או את הבעל שלה, או את השכן, או את העירייה, את הממשלה, את הנהג אוטובוס. יום אחד בלי לתחמן איזה מישהו. עברתם פעם? אולי שהייתם תינוקות בעריסה. אני מדבר עלינו, על כולנו, בלי יוצא מן הכלל. כשהיינו תינוקות, אולי אז לא שיקרנו. דרך אגב, גם התינוקות הם תחמנים גדולים. הם רוצים תשומת לב, אז הם צורכים סתם, אין להם כלום. לפעמים יש להם גזים או כאבי שיניים, זה נכון. אבל ברוב הזמן הם סתם צורכים. הם למדו שיטה, הם ידעו יש להם אמא פריירית. כל פעם שהוא צורח, היא רצה, חבי אש. וואי, וואי, מה קרה? אז התינוק קלט, ואיזה יופי, כרגע אני נותן איזה צעקה שניים, כולם רצים לשרת אותי. מסביר הרב יעקב קמינצקי, אני פעם סיפרתי עליו, אולי לפני שאני יאמר את ההסבר שלו, אני אספר עליו סיפור קצר. פעם אחת הרב שלי בישיבה, הוא עדיין שם, כרגע קוראים לו הרב זליג ברקוביץ', תמיד חכם, צדיק, אמריקאי, אשכנזי. הוא סיפר לי פעם סיפור. הוא אומר לי, אני למדתי אצל רבי יעקב קמינצקי, ופעם אחת בסעודה שלישית בשבת, ראיתי שהוא, שמתי לב שכל שבוע הוא לא אוכל את הדגים, מגישים גפילטה פיש אשכנזים. והרב יעקב קמינצקי לא אוכל דג, וכולם יודעים שיש עניין לאכול דגים בשבת. אז פניתי אליו, אמרתי לו, כבוד הרב, האם יש בעיה בכשרות? אולי אתה יודע משהו שתגיד לי גם, שאני לא אוכל. אומר, לא, חס וחלילה, הכשרות מעודרת. אומר, מה קרה, כבוד הרב, למה לא... אז הוא אמר, שהוא היה בן 18-19, ברוסיה, הוא התארח בליל שבת באיזה בית, שמה תלמידי ישיבה מתארחים בלילי שבת, בבתים של בעלי בתים.
גם היום, בכל העולם זה ככה. אז האישה הגישה דג כל כך נורא, הטעם שלו היה כל כך גרוע, שהוא פשוט לא יכול היה לאכול את זה. הוא מיד ירק את זה למפית. ובדיוק האישה יצאה מן המטבח. ינקלה, you don't like my fish, ברוסית. אמר, אני לא אוהב דגים. כדי לא לבייש אותה, נפלט לו מהפה, אני לא אוהב דגים. זה בסדר, זה לא משהו אישי. אתה לא אוהב דגים, לא אוהב דגים. זה לא בגללי. כדי לא לפגוע בה. אחר כך שהוא רצה לאכול דג, פתאום הוא נזכר שהוא אמר לאישה הזאת שהוא לא אוכל דגים. איך אני עכשיו אוכל דג ויצא שקרן? מגיל 18 עד גיל 95 הוא לא טעם פעם אחת דג בחיים שלו, למרות שהוא מת על דגים. פעם אחת הוא לא אכל דג שלא יצא לו שקר מהפה. כי אצל האנשים הגדולים, הצדיקים האלה, כל פסוק בתורה זה יהרג ולא יעבור. מעדיף למות מאשר לעבור על דברי השם. ובתורה כתוב מדבר שקר תרחק, אז הוא לא יוציא שקר, גם תפוצץ לו את הגולגולת. הוא לא יוציא שקר מהפה. שמעתם? במציאות שאנחנו חיים בה, קודם כל צריכים להבין שכבר חז"ל אמרו בגמרא שהעולם הזה הוא עולם השקר. העולם הזה, המהות שלו, בגמרא זה נקרא אלמא דשיקרא, עולם השקר. והיום קל וחומר בן בנו של קל וחומר. אם חז"ל היו חיים היום, אומרים אלמא של רק שקר. פעם עוד היה אמת. דרך אגב, במקרה ואתם קצת מבולבלים, אנחנו אומרים בסליחות, אנשי אמונה עבדו, באים בכוח מעשיהם, גיבורים לעמוד בפרץ, היו לנו לחומה, דוחים את הגזרות וכו'. מה זה אנשי אמונה עבדו? זה נאמר לפני 2000 שנה. אין כבר אנשים עם אמונה וצדיקים ושלא מזגזגים ימין ושמאל. זה לפני 2000 שנה אמרו את זה. היום? אנשי אמונה עבדו? מזמן כבר הם עבדו, לפני 2000 שנה. אבל היום אין בכלל מה לדבר, היום זה כבר בדיחה להגיד אנשי אמונה עבדו. כאילו מה, היה הווה אמינה שיש אנשי אמונה בעולם? הגזמת. פעם היה, ממשה רבנו עד חז"ל, 1300-1500 שנה, היה הרבה אנשי אמונה. אבל מאז ועד היום, חז"ל אומרים לך, אנשי אמונה עבדו. אז אומר רב יעקב קמינצקי, בספרו אמת ליעקב, פרשת קדושים, כל דבר ודבר בבריאה, ככל שהוא יקר יותר, הפגם בו גדול וניכר יותר. שומעים? למשל, אם יש לך סוסיתה, והשכן הקנאי עשה עליה שריטה, לא סוף העולם. לא תשב על הרצפה ותפקה, נכון? אבל אם יש לך רולס רויס ככה, זה מיליון דולר אוטו, ועשו לך כזו שריטה, זה כמו שריטה בלב. מה קרה? זו אותה פעולה. שרטו פה ושרטו פה. פה שרטו מכונית של 20 דולר, פה שרטו מכונית של מיליון דולר. שריטה במיליון דולר היא כואבת מאוד בלב. שיש לך שני ילדים, אחד פושטק מגיל אפס, רק רע הביא לך בחיים, והשני צדיק, תמים, ישר, ירא שמיים, למדן, רק נחת הביא לך כל החיים. שניהם בני 20. אם הרשע פושטק, קיבל 40 במבחן, לא מזיז לך כבר. התרגלת, אין לך שום ציפיות ממנו. אבל אם הצדיק, התמים והכשר הביא 40 במבחן, חרב עליך עולמך. אתה כבר לא יכול לאכול, אתה יושב מבודד בפינה, איציק, מה קרה? איזה חיים על הפנים, מה קרה? הילד הביא 40 במבחן. אז אשתך אומרת, טוב, מה חדש? לא הוא, התכשיט. מה? התכשיט? גם היא הצטרפה אליך לדיכאון. שבוע הם לא מתאוששים. מה גרם? כגודל הציפיות, כך גודל האכזבות. שיש לך ציפיות מבן אדם והוא לא מתפקד, אתה מאוד מתאכזב.
בן אדם שירגיל אותך לטוב, ואתה יודע בעצימת עיניים נתת לו א' ב' ג', אתה לא צריך לעולם לבדוק, וזה נמשך ככה שנים, ופתאום הוא מתחיל לפשל, והולך מדחי אל דחי, אתה כבר מאבד את כל הביטחון, אתה אומר, מה עכשיו יהיה נקס? מי יודע מה עכשיו עוד פעם ועוד פעם ועוד, מה קורה לו? מסומם? הוא שיקור? מה עובר עליו? אז כל פעם שהוא מפשל, הכאב הוא הרבה הרבה יותר גדול מאיזה אחד שאף פעם לא עשה כמו שצריך. כי זה שלא עשה כמו שצריך, אתה יודע שבמילה אתה צריך לחזור אחריו ולעשות. הבנתם? לא סתם אמר שלמה המלך, טוב שם משמן טוב ויום המוות מיום היוולדו. מה זה טוב שם משמן? השם של האדם, אם יש לך שם טוב, זה יותר טוב מאחד עשיר שיש לו שמנים משובחים. היום כל עני יש לו שמן, יורד למכולת, קונה, אני יודע כמה עולה בקבוק שמן, 20 שקלים, לא יודע, קונים בקבוק שמן, זה לא סוף העולם. פעם זה היה משימה קשה, שמנים. אתה יודע כמה היית צריך לעמול בשביל למלא חבית של שמן זית? לגדל את העצים, להביא את העצים, לעשות להם לחיצה קרה או חמה, יש כל מיני תהליכים, לדרוך עליהם וכל זה, ועד שיוצאים כמה טיפות של שמן, קטית למאור, הנשמה של הבן אדם הייתה יוצאת, לא כמו היום, הכל היום מכונות, המכונה עושה בשבילך מה שאלף פועלים לא יעשו. ארוך השם, הגענו לעולם של רובוטים ומכונות, אבל אז, בן אדם, אתם יודעים כמה צריך לתרוח להכין חבית יין? למה חז"ל כל כך משבחים אחד שעושה הבדלה על יין? זה נראה לנו כבדיחה. מי יעשה עכשיו הבדלה על בירה? אתם מכירים מישהו שיעשה הבדלה על חמר מדינה? מי כאן פעם בחיים שהוא עשה הבדלה לא על יין? או מצנבים. אני הכי גדול, עושה הבדלה על יין או מצנבים. אבל אתם רואים שבזכנן זה היה דבר גדול, צריך לדרבן את האנשים, להגיד להם, יהיה לך בנים תלמידי חכמים, לדרבן אותם, אל תתקמצן, אפילו שזה יקר יין, אפילו שעבדת יום שלם כדי להכין, ועכשיו אתה צריך לשפוך בהבדלה גם, וזה כואב הלב. אנשים היו אומרים, מה אני עכשיו מבזבז כל כך הרבה מהשעות עבדתי כשלא להכין כזה בקבוק? הכל היה עבודת יד. אז שלמה המלך אומר, אף על פי שיש לך שמנים והם יקרים מאוד, רק לעשירים היו כאלה שמנים, עדיף שם טוב מאשר עושר. שם טוב בטווח רחוק יביא לך יותר ממה שעושר מביא. כל מקום מכבדים אותך, כל מקום סומכים עליך, אתה צריך יום אחד איזו הלוואה גדולה להתקדם בביזנס, מיד נותנים לך. אדם שאין לו שם, שם טוב, הוא לא יכול לקבל שום הלוואה, במיוחד באמריקה שיש דוחות. פעם אחת אתה משלם תשלום באיחור, זה מוריד לך את הניקוד. עוד פעם, פעמיים ואתה גמור. אף בנק לא ייתן לך לא כרטיס אשראי ולא למשכנתה ולא כלום. זאת אומרת, תלמיד ישיבה אברך שמקבל $500 בחודש משכורת, אני מרוד, אבל שילם תמיד בזמן. עכשיו הוא רוצה כרטיס אשראי, ואחד מיליארדר כמו דונלד טראמפ הנשיא, שיש לו כל מיני פשיטות רגל ולא שילם בזמן, הוא גם רוצה כרטיס אשראי, הוא שווה $9 מיליארד. התלמיד ישיבה שווה 9.5 קינים. זה לא שבחשבון יש לו קצת, כמה קינים יש לו שם, אין לו כסף בכלל. אף פעם, אין יתרה, תמיד לא במינוס או כלום. והתלמיד ישיבה יקבל כרטיס אשראי מהבנק, ולמיסטר טראמפ יגיד לו, דיר פרזידנט, וי סורי, והכל ממוחשב. אנחנו לא יכולים בעת הזאת לאשר לך כרטיס אשראי. ואז כמובן, עם האגו שלו, הוא יתקשר לבנק, עוד מילה אחת, אני סוגר אתכם. לי אתם לא נותנים, אני בצ'ק אחד קונה את כל הבנק שלכם, לא יעזור לו כלום. חוקים זה חוקים, לא מעגלים פינות. מה יצא מפה? שהתלמיד ישירה יכול עכשיו עם כרטיס אשראי לבוא, לא צריך לסחוף מזומנים, והוא חייב לסחוב על עצמו חבילות של מזומנים. אם הוא בא לחוץ לארץ, אין לו כרטיס אשראי. מה טוב שם יותר טוב מאושר. השם שלך הולך לפניך. אם זה בכסף ובהלוואות ככה, קל וחומר, ביראת שמיים, בתורה, בדרך ארץ,
מי שיצא לו שם טוב, כל כך קשה לקנות שם טוב בדור הזה. יש כל כך הרבה לשון הרע ורחילות וקינה. אני לא חושב שיום אחד בשלוש שנים האחרונות לא היה יום אחד שמישהו לא המציא עליי איזה עלילה באינטרנט. שמעולם זה לא היה בכלל. זה כותב שהחבר שלי בילדות, זה כותב שהייתי בכיתה, זה כותב שעשיתי ביזנס, כל אחד ממציא משהו. דרך אגב ממציאים גם צ'יזבטים לטובה, לא רק לרע. גם שקרים לטובה. אלה ואלה זה נבלה, זה טרפה, גם לשקר לטובה אסור. מסתם יש להם כוונה טובה, אבל גם זה אסור, אסור לשקר. מדבר שקר תרחק, לא כתוב בתורה אסור לשקר, שימו לב. מדבר שקר תרחק. לפעמים התורה משתמשת בלשון לא תעשה, ולפעמים התורה משתמשת בלשון תרחק, או לא תקרב. למשל באישה נידה, שרצו להגיד לבן אדם שאסור לו לקיים יחסים עם אחותו. מה אמרו לו? ערוות אחותך לא תגלה, אחותך היא. עם אמא שלו, ערוות אמך לא תגלה, אמך היא. דודה שלו, ערוות דודתך לא תגלה, כן? ערוות אשת אביך, כל מיני רשימה יש. בפרשת האחרי מות שם, קוראים את זה ביום כיפור במנחה. והנה מגיעים לאשתו, ואלישה בנידת תומתה, לא תקרב לגלות ערוותה. לא כתוב ערוות אשתך נידה לא תגלה. לא כתוב, אין שום מקרה בתורה. כל הדברים אמרו אל תעשה, ופה לא תקרב, יש עוד הרחקה נוספת. למה? מי יודע למה? כי להזהיר אותך מלא לקיים יחסים עם אחותך ואמא שלך, אדם בר דעת גם בלי תורה מבין שזה לא דבר טוב, גם בלי התורה. אבל להיות עם אשתך בלי שתהיה במקווה, מי היה מבין? בלי תורה מישהו היה מבין? אף אחד לא היה מבין. לכן התורה נקטה בלשון זהירות נוספת, אפילו אל תתקרב, שזה לא יביא אותך לידי עבירה. זאת אומרת, יוצא שיש אזהרה יותר חמורה על זה מאשר להיות עם אמא שלו. זה יותר חמור. והעונש על זה, מה הוא? מה העונש על זה? קראת. פעם אחת אמרו לי, בזמן שאתה נוסע להרצאה בברוקלין, תעצור בתחנת מוניות בברוקלין. יש שם נהגי מוניות ישראלים. אתה תבוא בשבע בערב, משבע עד שמונה, תדבר איתם שעה, ואז תלך לדרשה, מה אכפת לך על הדרך? אמרתי, בסדר. נתנו לי כתובת, הגעתי למשרד איפה שכל הנהגים יושבים, מחכים לקריאה. ברוך השם משמיים לא היה שום קריאות. ישבו שם שעה, קדחתי להם בראש. היה שם איזה נהג מונית אחד בשם נתי. נתי. נתן. בחור נחמד, רזה, גבוה, עדין נפש. הסתכלתי שהוא ככה משתוקק לדברי תורה, וראיתי שבאמת זה עבד. הנה, הדברי תורה תפסו אותו. התחלתי לדבר איתו אחרי הדרשה, הוא אמר שהוא נהג מונית שם, ויש לו חברה, והיא עובדת מלצרית במקום שנקרא ג'רוזלם סטייקהאוס. מי שמכיר את ברוקלין יודע על מה אני מדבר. מסעדה בשרית טובה. והיא עובדת שם מלצרית. אמרתי לו, אני רוצה אולי להזמין אותך אליי לשבת. אני יודע, הוא יבוא אליי לשבת, אני סוגר אותו. אומר לי, כן, אבל אני גר עם החברה שלי וזה, אני לא יכול להשאיר אותה לבד. אז אני ידעתי, זה או שניהם או כלום. אז אמרתי לו, טוב, תביא גם אותה, נשים אותה לישון אצל השכני, בסדר. תביא, נציל גם אותה על הדרך. הוא אומר, רגע, אבל יש לנו עוד אחת שגרה איתנו, זה החברה שלה, גם היא מלצרית, לא בסנוקר, בקפה ג'יי, בג'רוזלם סטייקאוט. אמרתי, תביא גם את המלצרית השנייה. שלושתם הגיעו אליי לשבת, יושבים יום שבת בבוקר אחרי הסעודה. עכשיו שבאים לרב, חבר וחבריו יושבים אצלו בשולחן שבת, על מה הוא ידבר איתם עכשיו? על המזג אוויר ועל הפריחה היפה? על מה הוא צריך לדבר איתם עכשיו? שבת, נידה, אתם חיים ביחד, איסורי קראת, להציל אותם. לא תעמוד על דם רעך. שעתיים אני נותן להם נאום פרטי.
כמה זה חמור לגעת בחברה שלך שהיא מידה והיא לא טבלה והיא לא אשתך. בסוף הוא אומר לי, היינו נפרדים באמת, כלומר, עד החתונה, אבל אין לנו כסף לשלם פעמיים שכר דירה, זה ניו יורק שם. זה עולה יקר מאוד. אנחנו בקושי את השכר דירה הזה משלמים, שלושתנו. אמרתי, אין שום בעיה, נכניס אותך אצלנו בישיבה בחינם, אין מגורים, לא יעלה לך כלום. את שני הבנות אני מכניס במדרשייה בברוקלין, עד החתונה, לא יעלה לך כלום, אוכל, זה הכל על חשבוננו. הוא אומר, כן, כבוד הרב, הם רק באו עכשיו, הם... תן לנו קצת זמן. קיצור, אני לא עוזב אותם, שעתיים. יש כלל בחיים, כשאדם משוחד, מאוד קשה להשפיע עליו עם האמת. אף על פי שמהדקה הראשונה הוא יודע שאתה צודק, הוא בכלל לא מכחיש. הסיבה שהוא מכחיש באמת, זה אך ורק כיוון שהוא אוכל שוחד. הבנתם? ופה שאדם חי עם החברה שלו ועושים עבירות, זה שוחד מיני, שוחד גופני, יש לו מזה את ההנאה. הוא לא רוצה להפסיד את ההנאה הזאת, אז ממנו הוא מוצא כל מיני תירוצים, אין לנו שכר דירה, אין לנו זה, גם אם היה לו מיליונים הוא היה מוצא תירוצים. זה לא דווקא באמת שהוא היה עני, כן? אחרי שעתיים של דיבורים, ראיתי שאני לא מצליח. תאוות בשר הזאת היא חזקה מאוד. אז בדרך כלל שאני מנסה את כל מה שאני רק יכול ולא עובד, נשאר לי מוצא אחרון. איך אומרים? תוכנית חירום. מה זה התוכנית חירום? אני עושה להם גורל בחומש. זאת אומרת, במילה כבר הפסדתי את הוויכוח, מה יש לי להפסיד? ימין הבן אדם תכף אלך וזהו, ולא הצלחתי לשכנע אותו. אז מה יש לי להפסיד? אולי השם יעשה לנו נס גלוי, וגמרנו, אני מציל אותו לכל החיים. ואם לא, לא קרה כלום, נשארנו בכישלון. נכון? משתלם, לא? זה לא משחק, כל שני וחמישי, כל שעתיים לעשות גורלות. אבל ניסית כבר הכל, מה יש להפסיד? אמרתי לו, תשמע, בוא נעשה גורל, נשאל את הקדוש ברוך הוא, מה הוא רוצה, איזה מסר הוא רוצה לתת לכם. אומר לי, מה זאת אומרת גורל? אמרתי לו, אנחנו נגיד תפילה ככה מכל הלב, ואתה תפתח את החומש, ומה שיוצא למעלה מימין, זה דברי אלוקים חיים אליך. מה, הוא אומר, ככה זה עובד? אמרתי, אם יש סייעתא דשמיא, כן, זה נקרא גורל הגרא, גורל אחידה. מסתכל עליה, היא מסתכלת עליו ככה נבוכים, מרוב סקרנות, הם רוצים לראות איך זה עובד. נראה לי עד היום הם מצטערים על זה. אז הוא אמר לה, את מוכנה? אומרת, כן. אמרתי לו, בוא, אמרנו, תפילה זה דקה. פתח. פתח. שורה ראשונה מימין. ואלישע, במידה תומתה, לא תקרב לגלות ערוותה. הבחורה הזאת צדקת, שלי קוראים לה. נתנה צריכה כזאת, רצה לחדר בדמעות, והחברה שלה בעקבותיה, כל השבת הם היו בשוק טוטלי. ברוך השם, מיד אחרי שבת הוא נכנס לישיבה, שתי הבנות נכנסו למדרשייה, שלושתם חזרו בתשובה מלאה, התחתנו, עברו כמה שנים, יום אחד מישהו מביא לי איזה קלטת, אז עוד היו קלטות וידאו. אני רואה איזה דרשן אחד, בסוף הדרשה מראיינים אנשים בחוץ, אתם יודעים. פתאום אני רואה אותו עם כובע שחור, איך חזרת בתשובה? הייתי נהג מונית בדויו, מספר את כל הסיפור. משם גם ראיתי כמה הוא חזר בתשובה, שראיתי אותו עם כבר כובע שחור, אברך. ברוך השם, משפחה ניצלה. מי יודע היום כמה ילדים יש להם בתלמודי תורה. אז הנה לך, יש לפעמים, יש אדם קונה עולמו ברגע אחר. מה היה לנו להפסיד? לא היה יוצא כלום, בסדר. אז הם במילא לא תכננו להיפרד. אחרי שהם ראו את זה, ברוך השם, אז עכשיו נחזור לעניין. אומר רבי יעקב קמינצקי, ככל שהדבר בבריאה יקר יותר, הפגם בו גדול וניכר יותר. ולפיכך עם ישראל ובני התורה בעם ישראל, שזה האליט של האליט, חייבים לנהוג בהנהגה מעולה יותר. למשל, אם אפשר איזה איש צבא, חייל זוטר, תוראי,
הוא באמצע הטירונות עדיין, רק התגייס לשבועיים. אין זה קלקול כל כך כמו אם אפשר שר הצבא, אם מפקד הבסיס או הרמטכ"ל, הוא כבר עשה עבירה רצינית, זה כבר בכל החדשות מדברים על זה, נכון? על התורה עם מישהו מדבר? זה מזיז למישהו? זעזעו את כל הצבא בגלל התוראי, עשו ועדות, ישיבות, ועדות חקירה, לא, נתנו שתי סתירות, שבועיים מחבוש ונגמר הסיפור. שיחק קצת טניס שולחן, קרא קצת תהילים, אסף קצת עלים בבסיס, וזהו. אבל אם הרמטכ"ל עשה, וואה, שנה זה בכותרות, גם אחרי 20 שנה ידברו על זה, זה לא נשכח. יש לו אחריות גדולה, לכן עם ישראל שנחצבו מתחת כיסא הכבוד וכתוב עלינו שאנחנו עם קדוש, קדושים תהיו כי קדוש אני, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. יש עלינו עשרות פסוקים, בני יקירי אפרים, אהבתי אתכם אמר השם, את יעקב אהבתי ואת עשיו שנאתי, עשרות של פסוקים. פעם אמרתי משפט, הרבה לא יודעים אותו. אומרים בתפילה, אין גויים כמר מדלי, וכשחק מאזניים נחשבו. נכון? אין גויים כדק איתו, אבל אנחנו עמך, בני בריתך, בני אברהם אוהביך, שמאהבתך שאהבת אותנו, נכון? אומרים בתפילה בבוקר. מה זה אין גויים כמר מדלי וכשחק מאזניים נחשבו? אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אתה יודע מה ההבדל בין הגויים לעם ישראל? כשאדם הולך לבאר או לאגם ומביא מים בדלי, הוא עכשיו מטפס על ההר, מגיע הביתה, שופך את כל המים באמבט. לא היה ברזים כמו היום. אז צריכים ללכת להביא מרחוק מהאגם. זה כבד, שני דליים ככה על הכתפיים. מאוד קשה, והיו כאלה שמוכרים מים, הולכים, מביאים, דופקים בדלת, אתם צריכים מים? ככה החיים היו, גם חלב. לפני 50 שנה, מה אתם חושבים? היית בא לחנות, קונה חלב ככה, מפוסטר, בקרטון וזה, ובסקיות, מה פתאום? היו באים בקבוקים, והיו מחליפים. הנה, המבוגרים יותר יודעים על מה אני מדבר. היית נותן את הישן, שוטף אותו, נותן אותו לשמי לחלבן, והיה נותן לך במקומו חדש, ככה היה. לא כמו היום, תוחכמים. אתם יודעים, היום באמריקה, רוב האנשים כבר לא הולכים למכולת. הם הולכים במחשב, לוחצים, טק, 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 ומגיע הביתה. ביפן עוד יותר מעניין. יש לך סלסלה, כל מה שאתה לוקח מהסופרמרקט, לא צריך קופה בכלל. אתה עובר עם זה, זה קורה במכה את כל מה שיש לך בסל. העין, הלייזר הזה, מוציא לך קבלה, אתה מריץ את הכרטיס, והולך. שומעים? איזה יופי. יש להם כנראה כל מיני אמצעי הגנה, שאם לא תשלם זה יצפצף. לא צריך יותר קופאים כבר. הכל מכונות היום. זה דבר מעניין. אז מה זה אין גויים כמר מדלי? הקדוש ברוך הוא אומר שאני מביא את המים, שאתה מביא את המים מהבאר, המים שבדלי זה עם ישראל. הכמה טיפות שנדבקים בצד של הדלי, שזורקים את הדלי לצד, יש כמה טיפות. כמר מדלי, זה הגויים. 7.5 מיליארד גויים, כמה טיפות שהולכות לפח. 13 מיליון יהודים, זה כל הדלי. תעשו לבד את החשבון. ומה ההמשך? וכשחק מאזניים נחשבו. כשאתה בא לשוק התקווה או שוק הכרמל, לא יודע, כל השווקים פה בארץ, אתה אומר לו, תן לי קילו עגבניות, שם לך כמה עגבניות בצד, במשקולת, לוקח משקולת אחת של 1,000 גרם, שם בצד השני. עכשיו תיקח את המשקולת, תעשו ניסיון. שים את זה על משקל אלקטרוני. אתם באמת חושבים שזה יהיה 1,000 גרם? תמיד זה יהיה איזה גרם, שניים פחות, אולי גם 5. במשך השנים, כל פעם עושה המורית, זה נשחק. זה מתחכך עם הברזל של המשקולת, של המשקל,
כל פעם יורד על פית המילימטר, ככה יורד, יורד, עד שבמשך השנים, פתאום זה כבר נהיה 997 גרם. אומר הקדוש ברוך הוא, כל אלה הגויים בשבילי הם הכמה גרם שירדו לפח זבל. ואתם עם ישראל בשבילי זה המשקולת. אז למה אתם כל כך מתאמצים להיות כמותם? קוקו, עגילים, זנבות סוס, ג'ינס למטה, ישבן בחוץ, שפה של גויים, סרטים של גויים, השקפה של גויים, נישואים כמו גויים, חינוך ילדים כמו גויים, 100% גויים, ולפעמים יותר גרוע, בעלי חיים. גויים, עוד יש להם פה ושם ערכים, למדו קצת בבית ספר משהו. אבל בעלי חיים, דרך אגב זה גם כן לא כל כך מדויק מה שאני אומר, למה? כי כתוב שאלמלא ניתנה תורה היינו למדים דרך ארץ מהחתול ומהתרנגול. זה גמרא במסכת עירובין. הגמרא אומר, אמר רבי יוחנן, אם לא היינו מקבלים את התורה, ממי היינו צריכים ללמוד דרך ארץ? מהבעלי חיים, למשל, כלב וחתול, מה היינו לומדים מהם? שהם הולכים לשירותים, איך הכלב מכסה את הצואה? קיבלו אותו את המזגן, מה עשו פה? כלב, ראיתם כלב שהוא עושה צרכים עם הרגליים האחוריות, הוא מכסה? מעניין, שהייתי ילד, הייתי רואה את זה בשכונה כל פעם. ואף פעם לא התפעלתי מזה אפילו, שבן אדם אטום, שבן אדם אטום עיניים להם ולא יראו. הוא רואה כזה דבר, זה לבד היה צריך לתת לי לחשוב, רגע, מה זה, מחכה, מי לימד את הכלב הזה עם הרגליים האחוריות לחסות את הצואה? זה דבר ענק, יש אנשים לא פותחים את המים בשירותים, אף פעם. כמה פעם אמרת לילד שלך, אל תשאיר את זה בשירותים, תדאג לפתוח את המים. אחרי דקה, עוד פעם, מאחורת, עוד פעם, 500 פעם. והכלב הזה מגיל אפס כבר יודע. מה עוד אפשר ללמוד מכלב? הוא נאמן לבעלים שלו. הוא מוכן למות בשבילו, כולו לב, לכן קוראים לו כלב. מה אפשר ללמוד מהתרנגול? זמנים. מה? זמנים בבוקר. זה לא מידות. תרנגול זה הטבע שלו, לצעוק בבוקר. לפעמים אני נוסע לאריזונה, להרצאות, ובמקום שאני ישן זה בית פרטי, ולשכנים שם, שכנים ערבים, באריזונה, ערבים, יש להם תרנגולים. עשיתי עליהם מחקר, כמה פעמים הייתי שם. כל בוקר הם מהירים אותי התרנגולים, הסתכלתי ממש לעלות השחר. זה מדהים, זה לא סתם אומרים. בעלות השחר הם נותנים את הצעקות שלהם. יש שיר ששרים בשבת, יונה מצא בו מנוח. מכירים? איי איי איי. אשכנזים מכירים את זה קצת יותר. מה פירוש יונה מצא בו מנוח? מה השיר הזה? מה אתם יודעים? השירים של שבת יש בהם הרבה עומק. אפשר ללמוד אותם כמו גמרא. כי יש שמירה שבת, אין לשמר עני, אותי לעול מעד, בין הוא ובני, זה פסוקים מפורשים. שירים הם, זה לא שירים של ביאלי, כן לציפור וזה, השפן קיבל נזלת. קצת יותר עמוק, קצת הרבה. מה לומדים מהשיר הזה, יונה מצא בו מנוח? מה השיר הזה? מדברים על שבת. יונה, היונה. בשבת מצאה מנוח. ומה עם שער הבעלי חיים? הם לא מוצאים מנוח. ולמה דווקא בשבת? כל הזמן הם במנוח. האריה כל הזמן שוכב בספארי על הסלע כבר 30 שנה. ומצלמים אותו. ונהנה ככה שוכב. אשתו הולכת להביא טרף. הוא שוכב ככה על הסלע. משתזף 30 שנה. אז מה זה עכשיו יונה מצא לו מנוח? דווקא על שבת מדובר. תביא ליונה עלים לאכול בשבת, שים אותה על עץ בשבת, היא לא קוצרת בשבת מן המחובר. היונים יודעים מה זה שבת. כמו שכתוב בפסוק, ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו.
השור יודע מי קנה אותו. השור יכול לזהות עכשיו מי קנה אותו בשוק. מה, רק אתמול קנה אותו. הוא כבר יודע, יש לו בעל הבית חדש. כמו שהגמרא אומרת, היה אחד, קראו לו רבי יוחנן בן טורטה. שמעתם עליו פעם או לא? טורטה זה שור. למה קראו לרב רבי יוחנן בן טורטה, מה אבא שלו היה שור? התשובה, פעם אחת הוא היה שהוא היה גוי, הוא רצה למכור שור לרב. בא הרב, שילם לו על השור, הוא קנה אותו, לא הפוך, הוא בא לקנות מהרב את השור. זה הגוי, בא לקנות מהרב את השור. הרב מכר לו את השור, הגוי מחבר את השור למחרשה, ששת ימים השור עושה את מלאכתו, מגיע שבת, הוא נעמד פתאום. אומר לו, חביבי, מה אתה עכשיו עומד? זוז, אי אפשר להזיז אותו כל השבת. הוא חוזר ליהודי, אומר לו, חביבי, זה מקח טעות. זה רק עובד שישה ימים. מה קרה? הוא לא עובד בשבת. אומר לו, חכה, חכה. בא הרב, לחש לו כמה דברים באוזן. אומר, אל תדאג, מהיום והלאה לא יהיה בעיות. הגוי אומר, אתה עובד עליי? אומר, תחכה, תראה שבת הבאה. אומר, תגיד, מה אמרת לו? אמרתי לו, עד היום היית בבעלותי, אני יהודי, לא עובד בשבת, כי כתוב שגם הבהמות שלך צריכות לשבות בשבת. עכשיו הבעל הבית שלך גוי, אתה חייב לשמוע בקולו. אין לך מה לדאוג, מעכשיו הוא יעבוד לך בשבת. כשהגוי הזה ראה שבאמת השור בשבת הבאה כן עבד, מיד הוא רץ לרב, גייר אותי מיד. מה, אני יותר גרוע משור? היום כבר שכחתי מזה, מרוב שאני פה בכל 10 שניות מקבל איזו הודעה פה, יש כאלה הודעות שאני עוד לא מספיק לעכל אותן, כי כבר יש לי עוד כמה לקרוא. אז לפעמים יש הודעות בלי מזל. אני מרפרף עליהן ואחר כך שוכח מהן לגמרי. לצערי הרב, מה אני אעשה? אבל היום עכשיו נזכרתי שהעוזר שלי שלח לי היום הודעה מזה ערבי אחד ישמעאלי. משהו מעניין מאוד, אני אפילו לא קראתי אותה בעיון. והוא שלח לי את ההודעה הזאת, וממש מעניין, אני זוכר שהיה שם כמה מילות מפתח. בוא נראה מה הוא אמר. אומר ככה, ערבי כתב לנו על הסרט תורה ומדע. הנה זה דבריו, ציטוט: מי שצופה בסרט ולא משנה את חייו הוא בגדר טיפש גמור. זה האמת, תהיה בריא אדוני הרב. אני גבר יודע ומאמין, אבל רוצה העזרה שלך בתהליך הגיור. לא תהליך, תהליך. בסדר, הוא רוצה להתגייר. יש כאלה עשרות, ישמעאלים. עשרות. לא יאומן כי סופר. אתם יודעים שאחד מהקצינים בחיזבאללה התגייר והוא חי באיזשהו מקום פה בארץ. ראיתם את הסרטון שלו או לא? זה מאוד מעניין לשמוע את הסרטון הזה שלו, מה הוא עבר, מה שגרם לו לניצות שהוא ראה את הרופאים הישראלים, איך הם מרחמים על המחבלים בלבנון ומטפלים בהם, למרות שהוא בעיניים שלו ידע שאלה שהם מטפלים בהם הם רוצחים את עם ישראל. הוא לא הבין איך זה יכול להיות. אני אומר לעצמי, אותם רופאים הם עשו מצווה או עבירה? מה אתם אומרים? הם עשו עבירה, זה לא מצווה לטפל ברוצחים שרוצחים את הילדים שלך. אני לא יודע אם יש את השבועה הזאת בלבנון שאתה נלחם בחיזבאללה. לא נראה לי בדיוק שהצלב האדום יבוא להקליט שם. אולי אלה אנשי מרץ ובצלם יבואו עד לבנון כדי לתפוס איזה חייל ימני. זה כן. טוב. אז נחזור לעניין. אז הוא ראה גוי שהשור הזה כבר מבין מה ההבדל בין שבת ליום, ימים אחרים. אומר, מה זה? זה השור מבין מי זה בורא עולם ואני ישמעאלי לא מבין? הלך להתגייר ונהיה רב! רבי יוחנן בן טורטה. ככה קראו לו, בזכות שיאני, בזכות השור הצטרפת לעם ישראל. אני דודה שלי, שתחיה, ברוך אתה, בואו כבר בירחנו על המים. דודה שלי שתחיה, היא היה לה פעם, לפני שהם חזרו בתשובה, לפני 30 שנה, היה להם כלב בילי. מעניין, בארץ כל הכלבים יש להם שמות אמריקאים.
בילי, ג'וני, טוני, סטיב. בקיצור, הבילי הזה היה לו טלטלים שחורים, כלב קטן, פודל. אחרי שהם חזרו בתשובה, הם עברו מרמלה לירושלים. באו לרב בן ציון אבא שאול, זצ"ל, אומרים לו, כבוד הרב, אנחנו גרים פה בשכונת הבוכרים, פה כולם חרדים למהדרין. בעלי צריך להוריד את בילי 3 פעמים ביום בשכונה, כולם מסתכלים עלינו כאילו נפלנו מהירח. מה נעשה? שלחנו את בילי לבן שלנו ברמלה, אחרי יום הוא הופיע בירושלים קומה שנייה. עלה, חיכה ליד הדלת, מרמלה עד שכונת הבוכרים, הוא הגיע לבניין וחיכה ליד הדלת, רבותיי. כמה קילומטר מרמלה לירושלים? אז הם באו לחכם בן ציון, אומר, אין ברירה, צער בעלי חיים דאורייתא. קבלו את הבושה, זה טוב. בעלי תשובה, אין דבר יותר טוב בשבילם שמביישים אותם. שומעים חרפתם ואינם משיבים. כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו כל פשעיו, יותר טוב מימי כיפור אפילו. תן שיביישו אותך, תן שיגיד, מה אכפת לך? סמוך על השם, הכל לטובה, זהו. תעביר. לא בגדיל. יש גם שיטה, אם אתה עובד על זה, טוב, אם אתה איש ציבור, אין לך ברירה, אם אתה לא תעבוד על זה, אתה תתמוטט נפשית. כי אתה רואה את כל הרשעים, איזה דברים הם אומרים, ואיזה שקרים והמצאות. אתה בסוף יוצא מדעתך, אז אתה חייב לעבוד על זה, חזק. אז איך אתה עובד על זה? אתה מגיע להכרה בתת מודע שכל האנשים האלה זה כמו כלבים שנופחים. כשאתה הולך ברחוב, יש איזה כלב באיזה וילה, הוא קופץ על הגדר, רוצה לרצוח אותך, למרות שלא עשית לו כלום. אתה לא מכיר אותו, אין לו, מה לי לך? מה אתה רוצה להרוג אותי? למה אתה ממציא עליי דבר, רוצה לשסע אותי? באיזשהו נקודה עובר לך סוויץ' בראש, שזה כלבים נופחים. שאין וחום, אכפת לי. מה, אני נפגע מכלבים שנופחים? לא נפגע. ככה תכניס את עצמך למצב כזה שלא משנה מי נבח נגדך, לא מזיז לך בכלל. להפך, זה משעשע לפעמים. אתה יושב ומחייך וצוחק, ואז איזה מישהו שעוד לא עבד על עצמו, אומר, מה, זה לא מפריע לך? איך אתה ככה קורא את זה ומחייך? פעם זה הפריע. חייבים לעבוד על התורה, החיים זה לעבוד על עצמך. עכשיו זה כבר לא מזיז. כמו שהרמב״ם אמר לתלמיד שלו, מה אתה מתפעל? אתה לא יודע שבלי רצון השם שום דבר לא יהיה? ואחרי שאני אפטר מן העולם, הספרים שלי יהיו בכל בית בישראל. בינתיים שורפים את זה, קוראים לי בשמות, רשע, פיקורס. אבל אחרי שכל הגאוותנים ייעלמו מן הדור, מבטיח אני לך שהספרים שלי יהיו בכל בית בישראל. עכשיו לא לשכוח, שהרמב״ם אמר לו את זה היה לפני 850 שנה, אז לכתוב את הרמב״ם 6 כרכים עם נוצה, זה כמעט כמו לכתוב ספר תורה, זה ארוך, זה המון, זה גליל שלם, לא היה ספרים כמו היום, נייר, דפוס, מחשבים, הכל עבודת יד. זה יכול לקחת 2 שנים לכתוב את כל הרמב״ם בנוצה, עם דיו. זאת אומרת, הרמב״ם אמר לו, עכשיו לוקחים את הגלילים האלה ושורפים אותם, עוד כמה דורות שהגאוותנים ימותו מן העולם וכבר לא יהיה כאן עניין של גאווה ותחרות, הספרים שלי יהיו בכל בית. והנה היום, אין בית חרדי בלי רמב״ם, אין ישיבה, אין בית כנסת, בלי רמב״ם אתה לא יכול לזוז מילימטר. מובן? לכן בן אדם צריך להתרגל, לא מכל דבר להיפגע, לא לעשות ביג דיל, להעביר, רק ככה זה, העילבון הזה זה הדבר הכי טוב בשבילך. עלבונות. שומעים חרפתם ואינם משיבים. מה זה שומעים חרפתם? אם אין לך מה להשיב, אז מה החוכמה? מישהו תפס אותך בכלכלתך, איך אומרים, מחשף הבלוף שלך, אין לך מה לענות. מה עכשיו תתחיל גם להיות שקרן? כתוב, מחזה פשעיו לא יצליח. אי אפשר לחסות את הפשעים שלך. הוא מודה ועוזב, להבדיל ירוחם. אז מה עדיף? ללכת נגד מה שהשם אמר, שאם אתה תרצה לחסות את הפשעים לא תצליח, להפך, יהיה לך עוד יותר בושות. או שעדיף להגיד, רבותיי, חטאתי, עוויתי, פשעתי, אשמנו מכל עם, בושנו מכל גוי, מחילה, סליחה, חפרה, אני הולך לעבוד על עצמי, אני אעשה תשובה. להפך, אנשים עוד יוצאים מעריצים שלך. כמה פעמים בכביש בן אדם רוצה לרצוח אותך? 2, עכשיו שמו קונוסים, 2 נתיבים נהפכים לנתיב 1.
וכל אחד, עכשיו יש פקקים, פקקים, אתמול לקח לנו 4 שעות להגיע לטבריה, מתל אביב. 4 שעות, מ5:30 עד 9:30. כבישים סגורים, לקחו אותנו סיבוב עד הכנרת, עוד 40 דקות, אין, סגור, הכניסה לטבריה. תאונה בצד, כל הכבישים סגורים, לא יודע מה לעשות. אמרתי לו, מעניין מה, למה הסרטן כל כך נלחם שלא נגיע? זה יומן, באנו לשם, היה אולם מלא, הרבה אנשים חכים בכיליון עיניים, שמוע קצת דברי חיזוק. ככה זה, אין מה לעשות. אז מה רואים מכאן? אם בן אדם יש לו מה לענות, אין לו מה לענות, תפסו אותך ואתה שותק, אז מה החידוש? די, הנה תפסו אותך, מה? אתה לא יכול עכשיו להכחיש. כאן לא מדובר באחד כזה שהוא שותק, זה פשיטה, מה? מה, עכשיו שגם יש אקרן ויתחיל לסלף? זה ממש רשע כבר. זה ממש מוכן, מה? אלא מה? יש לך מה לענות. אתה יכול לייבש את הבן אדם הזה שמבייש אותך. ואתה שותק וסומך על השם. זה מדרגה גבוהה. וזה גם קשה מאוד. מאוד קשה. למה אתה לא עונה להם? בשביל מה? עושים לך את השם, אז שעושים, אכפת לי. זה לא בעיה שלי, יש לעולם בורא. הוא צריך תפקידו לעשות צדק. אם הוא חושב שיש כאן חוסר צדק, השלך יאהבך על השם, והוא יחלקה לך. זרוק הכל על הקדוש ברוך הוא, ותסמוך עליו. יש שתי דרכים בחיים. יש כוחי ועוצם ידי, הכל אני עושה, לא סומך על אף אחד. אין בעיה, אתה לא רוצה לסמוך על אנשים, מובן. אומרים, מה שאתה עושה, יעשה. מה שאתה לא עושה, אולי יעשה, אולי לא. אבל על השם, אתה לא סומך? סמוך על השם! גם על השם הוא לא סומך. אני כוחי ועוצר ידי, הכל אני. נחזור לעניין. כיוון שעם ישראל הוא כל כך חשוב בעיני השם, וארץ ישראל זה הארץ הכי חשובה בעיני השם, איפה זה כתוב בתורה? איפה כתוב שארץ ישראל זה הארץ הכי חשובה? לא איפה כתוב שארץ ישראל זה ארץ מבורכת, או שארץ זבת חלב ודבש, זה אנחנו יודעים. איפה כתוב שזה ארץ הכי חשובה בעיני השם? למשל, יש מקומות בעולם הרבה יותר יפים מפה. שגיב, שהם הולכים לשם מכל קצוות תבל, מתפעלים, וואו, איזה בריאה, איזה מקומות, איזה מפלים, איזה ג'ונגלים, איזה חיות. אז אי אפשר לבוא ולהיות, איך אומרים, אצלנו הכל הכי יפה. השאלה אבל, יפה, לא יפה, בסדר, זה לא, לא על זה העולם עומד. אבל איפה כתוב בתורה שארץ ישראל היא באמת הסלון של השם, לא המרפסת או המרתף, המקום הכי חשוב בעולם. ולא בגלל שכל העולם חומד את ארץ ישראל, הרי כל הגויים רוצים את ירושלים, שימו למה קורה היום. כולם, אנחנו חיים היום בעולם, רבותיי, אם תיקח את כמות הגויים הצדיקים שאוהבים את ישראל, בזכות התורה שהם קוראים עליהם, קוראים לזה בייבל, יש כל מיני נוצרים, כל מיני כאלה, הם קוראים בכנסיות שלהם שהקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, הם העם הנבחר, והוא נתן להם את ארץ ישראל, ואחר כך הם גם קוראים בברית החדשה המטופשת שלהם, שעד שהיהודים לא יחזרו לארץ הקודש, יושקה לא יחזור להקים את הממלכה שלו, יושקלה. הוא תקוע בגללנו, שאנחנו בניו יורק, לוס אנג'לס, פריס, לכן הם, הקדוש ברוך הוא טמטם אותם בצורה כזאת, ש-50 מיליון אבנגליסטים באמריקה תורמים לביבי מיליארדים שיביא יהודים לכאן לארץ. כמעט כל היהודים שמגיעים לכאן ומקבלים כרטיסי חינם ועלייה ודמי עלייה, הכל בא מהנוצרים. ידעתם את זה? הם המממנים. יש איזה רב רפורמי אחד באמריקה שהוא חבר של הנוצרים, מין מצא את מינו, וביחד הם שופכים מיליארדים כדי להחזיר יהודים לפה. היהודים שבאים לפה על חשבונם, הם לא יודעים את הפרטים. אנחנו יודעים את הפרטים, הם לא יודעים.
נותנים לה 20,000 דולר, כרטיסי טיסה לכל המשפחה, מענק עלייה, באים לפה מטוסים שלמים, לא יודעים שהכסף שמאחרי זה זה הכל הנוצרים. ולמה הנוצרים כל כך נדיבים? כי הם מחכים למשיח. פה בארץ, כמה אנשים באמת מחכים למשיח? בינינו. קודם כל יש 80% חילונים, אז הם ודאי לא מחכים למשיח. מתוך ה-20% דתיים וחרדים, לא כולם מחכים למשיח. למשל, מי שעשיר, משיח זה לא בדיוק בתוכניות שלו כרגע. הוא בדיוק בונה איזה מלון על חוף הים, הולך לעשות איזה 100 מיליון שקלים רווח, פתאום משיח יבוא, ישמעו שופר, זה יהרוס לו את התוכניות. שמשיח יחכה שנתיים עד שיגמר הפרויקט. נכון? כל אחד והדמיונות שלו. פעם אמר לי, זה חילוני אחד. זה באמת טוב. כבוד הרב, מתי כבר יבוא משיח? אז היה פיגועים כל יום עם הערבים, כבר היה מיואש. אומר, כבוד הרב, מתי כבר יבוא משיח ונגאל כבר? אמרתי לו, למה אתה צריך משיח? למה אתה רוצה משיח? אומר, יבוא, יציל אותנו מהערבים האלה, כל יום הורגים אותנו. אמרתי לו, אם אני הייתי במקומך, הייתי כל יום קורא תהילים שהמשיח לא יבוא. לקח לו איזה 2-3 שניות. פתאום הוא הכל מה אמרתי לו, מה זאת אומרת? למה שלא יבוא? אמרתי לו, כי כתוב בפסוקים שהמשיח יבוא, כל הרשעים ייכחדו מן העולם. המחלל לשבת, בועלי נידה, אוכלי טרף, מלווים בריבית. במילים אחרות רמזתי לו, אתה בראש הרשימה. אז מה אתה רוצה שמשיח יבוא? עדיף לך שלא יבוא, אם הוא בא אתה נכחד מן העולם. איפה זה כתוב בתנ"ך, מי יודע? איפה כתוב בתנ"ך שהמשיח בא רק לצדיקים? כל בוקר אתם אומרים את זה בתפילה, רק אחד ידע. הוא בא לציון גואל, למי הוא בא? לשווה פשע ביעקב, פסוק מפורש. לא בשביל החבר'ה בחוף הים עם העגילים והבירות והכרס. הוא לא יבוא בשבילם, עם כל הכבוד להם. אפילו אם קוראים לו יצחק כהן, זה לא יעזור. כתוב מפורש בזוהר, שהמשיח יבוא, השמאלנים, הערב רב, כל שונאי התורה, יתאחדו פעם אחת ואחרונה. איחוד של כל הרשעים, ויצאו להילחם בו בירושלים. תגידו, אני אשאל אתכם שאלה. איך פתאום כל הרשעים בארץ, כל השמאלנים, כל שונאי הדת, כל האוהבי חמאס, כל האוהבים של המצעדי תועבה, איך פתאום כולם יתחברו, נגיד איזה 1,000,000 איש, ויבואו לירושלים בתוך שעתיים? הרי פתאום ישמעו שופר בעולם, וכולם ידעו שמשיח הגיע, ויתחילו להגיד את זה ב-CNN ובמבט. רבותיי, breaking news. חדשות מדהימות, מרעישות. משהו קורה בירושלים, רעידת אדמה, הר הזיתים נבקע, מים פרצו מן האדמה, שיטפונות. יש איזה מישהו יורד מן ההר, ויש כאן סירנה. פתאום רואים את אליהו הנביא, פתאום רואים את המשיח. אז מיד הם התקבצו כולם כדי להילחם בו. איך? פייסבוק. וואטסאפ גרופס. צ'יק צ'אק, רבותיי, עת צרה היא ליעקב. המשיח הגיע. מהר, כל מי שאכפת לו על העתיד של המדינה הזאת, יצא להילחם בחרדים. יבואו 1,000,000 רשעים. שלטים, כל אחד מילואים קצין, זה מהקיבוץ, יביאו אקדחים, יביאו רובים, גם אולי עם טנקים הם יבואו מהבסיסים. פתאום יופיעו, צעקות, תלקו מפה, לא רוצים פה מדינת דת, איראן. מה יקרה? אני לא ממציא דברים, זה בכל מה שאני אומר לכם כתוב מפורש בתנ"ך. זה כתוב, זה נבואות, זה עומד לקרות כל רגע, כל רגע זה עומד לקרות. מה כתוב שיקרה? כתוב שהוא מתחיל להגיד פסוקים, לא צריך אקדח, לא צריך מטול, RPG, כלום. הולך, מתחיל להגיד פסוקים, ופתאום יוצאת אש אדירה. והם כולם עולים באש. תדמיינו עכשיו את המחזה הזה. אלפים, עשרות אלפים של רשעים
כולם צורכים, משתוללים, כולם עולים באש. זה דבר מחריד. ככה כתוב בתנ"ך. בהבל פיו שורפם. שורף אותם בהבל פיו. הוא לא צריך להזיז אצבע. ואז פתאום הם מבינים, אנחנו בכלל לא ידענו מה זה משיח. גם הערבים רצו להתחכם. הם הקיפו את הר הזיתים בקברים. ראיתם שם את כל הקברים? מה פתאום נהיה שם קברים? מי עושה קברים ליד המסגד? נכון? הרי מכבדים את המקום שם, מסגדים בנו שם. מה עכשיו שמת בית קברות ברחוב הראשי בתוך תל אביב? נכון? בתי קברות שמים במקומות נידחים. מה פתאום שמו עכשיו כל כך הרבה מאות קברים ליד בית המקדש? הם קראו בנבואות שהמשיח ירד מהר הזיתים לרחבה של הכותל לבית המקדש, והם יודעים טוב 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 שביום שמשיח יבוא זה הסוף שלהם וכל השקר הקוראני הזה שלהם, שזכר לא יישאר מהם. ואז הם עשו חשבון, איך נמנע את זה? אמרו, כמו שכהן נכנס לבית קברות והוא נטמע, הוא כבר לא יכול להיכנס לבית המקדש יותר, אם אנחנו נקיף את הר הזיתים מאיפה שהמשיח של היהודים צריך לרדת, נמלא אותו בקברים, מיד הוא יטמא טומאת מת, והוא לא יוכל להיכנס לרחבה של בית המקדש, והוא לא יוכל לבנות את בית המקדש, וככה המסגד שלנו יישאר וכולנו ננצל. מה אתם אומרים? ראיתם? אפילו הערבים פועלים על פי התנ"ך. הם יודעים, הערבים יודעים שככה יהיה. פעם היה, לפני 20 שנה, הייתה נזילה מהאבנים של הכותל שם, מלמטה, אני חושב, בקומה התחתונה, במנהרות. היה שם נזילה. אז איזה רב אחד סיפר לי שהוא בא פה, הוא היה באיזה מעלית פה בירושלים, ואיזה שייח ערבי נכנס, ראה אותו עם הזקן והכובע, אומר לו, כבוד הרב, נראה לי שהסוף שלנו הגיע. אומר לו, למה? אומר, כתוב אצלנו בקוראן שביום שיצאו מים שם, זה הסוף שלנו. לא יודע איפה בדיוק זה כתוב, לא יודע, אולי בספרים אחרים. אפילו הם יש להם קבלה שאם יצאו מים, אבל מאיפה זה בא? זה בא מפסוקים בתנ"ך. גם אצלם העתיקו מהתנ"ך שביום שיצאו משם מים מירושלים, תדע שעכשיו התחילה הגאולה של היהודים. זה מדהים. אז אני שאלתי אתכם, אתם כבר שכחתם, איך יודעים שארץ ישראל היא הארץ הכי חשובה בשביל הקדוש ברוך הוא? לא ארץ עם הפירות הכי טובים, שגם זה כבר לא נכון. כשאני הייתי כאן ילד, לא היה מעולם פרי רקוב. אף פעם. לא אבטיח, לא ענבים, לא כלום. היום מה עושים? את כל הפירות הטובים שולחים לחוץ לארץ, וכל מה שיצא על הפנים, גידולים על הפנים, משאירים פה. כי מחוץ לארץ מוכרים את זה הרבה כסף. בדולרים, לא בשקלים. האם ידעתם ששופכים סמיטריילרים מלאים בענבים ובכל מיני פירות כל יום לים? עגבניות, ענבים, טוטים, מיליונים של דולרים הולכים לפח כל שבוע. למה זורקים כל כך הרבה טונות של ענבים לים? שהמחירים שערו יותר גבוהים מספיק, שישתלם להם לעבוד. אז אני אומר, מצד אחד אני מבין את החקלאים, הם יציפו את השוק במאות טונות של זה כל יום, באמת ענבים יעלה רבע שקל לקילו. אז כבר לא משתלם להם, לסבלים, הסבלים כבר יעלו יותר מהסחורה, זה לא משתלם, המסעיות וזה. זה מובן, אבל למה לפח? שלח את זה לבסיסי צהל, תן את זה לחיילים ולחיילות, תחלק את זה לכל הבתי תמחוי שאנשים באים לאכול בחינם שאין להם מה לאכול, תעשה רשימה בממשלה של כל המשפחות שאין להם בקושי מה לאכול, הם מיעוטי יכולת, הם מקבלים, אני יודע מה, תלושי מזון, לא יודע מה. תעשה מערכת שכל הסחורות האלה ילכו באופן קבוע למסכנים. מה יקרה אם איזה מסכן יאכל עגבנייה ביום וקצת ענבים? מה יש? זורקים את זה לפח, איזה אכזריות. אני שהייתי בצבא
יש דברים שנהיה לך מהם טראומה לכל החיים. יש אחד היה בצבא, הוא ראה מישהו נהרג לידו לא עלינו, נהיה לו טראומה לכל החיים. לי יש טראומה מסוג אחר. כשאני הייתי בחיל האוויר, ברמון, בדרום, זה היה בסיס שרק נבנה על ידי האמריקאים. זה היה כביכול בסיס הכי מתקדם בארץ. האמריקאים בנו לנו בסיס במקום ימית וזה שנתנו למצרים, בנו לנו בסיס, הכל אמריקאי שם. כל חדיש, סגנון, מרווח. אז מה היה מיוחד שם? כיוון שהכל שם היה יפה וזה, גם האוכל שם היה מעל הממוצע, בחדר אוכל. שניצלים. מאיפה נותנים שניצלים? שניצלים, עופות, דגים. ואני זוכר, בתור חייל, הייתי, מה, בן 19 אולי, הייתי רואה איך הטבחים מנקים את הארוחת צהריים, כל מה שנשאר, היו מגשים שלמים של שניצלים, ככה מסודרים. זה יקר שניצלים, זה לא זול. איך הטבחים היו מחליקים את הכל לפח. עשרות, כל מגש, לפח. אתה משתגע מזה. משתגע הייתי מזה. מה, תראה איזה כאב לב. אחרי זה הלכתי לניו יורק, ולפעמים מזמינים אותי לכל מיני חתונות של עשירי תבל, לא סתם עשירים, האנשים הכי עשירים בעולם, שווים מיליארדים, עשרות מיליארדים. אז הם עושים חתונות מפוארות, זורקים אולי 100,000 דולר אוכל בלילה לפח. איזה כאב לב, דגי סלומון של השפים הכי טובים, מחליקים אותם לפח, זורקים פירות, זה הכל לפח. דגים, בשר, אתה משתגע, אתה רואה כמה אוכל זורקים פה. העיקר שיהיה חתונה מפוארת. כל כך הרבה אנשים אין להם מה לאכול, ובצד השני של העולם זורקים טונות של אוכל כל דקה לפח. יש בעולם היהודי מספיק כסף שכל יהודי בעולם יהיה עשיר. ידעתם את זה? ידעתם או לא? העשירים הכי גדולים בעולם הם יהודים. בארצות הברית יש יותר מ1,000 מיליארדרים. 30 מיליארד דולר, 40 מיליארד דולר, 50 מיליארד דולר, 20 מיליארד דולר, 8 מיליארד דולר, אלפים! ואלה שאין להם מיליארד, 500 מיליון, 700 מיליון, בניינים, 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 בלי סוף. אני לבד הכרתי כבר איזה 2,000 מיליארדרים עד היום ומולטי מיליונרים. תיקח את כל הכסף שלהם ותחלק את זה, כל אחד מהם שווה כמו 10,000 משפחות. מבחינת ההכנסה שלו השנתית. הוא מכניס עשרות מיליוני דולר עם הכנסה. זה מספיק להכיל 1,000 משפחות. כולם יחיו טוב. אתם שומעים? אז הקדוש ברוך הוא נותן הרבה כסף לעשירים כדי שיעזרו לכל המסכנים. אבל זה לא הולך. משהו שם משתבש בדרך. הם אוגרים, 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 ולא מעבירים. לא מעבירים מספיק. אז אני התחלתי לספר לכם, כן, התחלתי לספר לכם על ארץ ישראל. כתוב ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא מראשית השנה ועד אחרית השנה. זה לא כתוב על אף ארץ בעולם, רק על ארץ ישראל. זאת אומרת שאדם עכשיו יש לו בארון הרבה מגירות, במגירה הזאת יש לו תכשיטים מכסף, במגירה הזאת תכשיטים מזהב, במגירה הזאת מכל מיני קריסטלים, במגירה הזאת יהלומים, ובמגירה הזאת רוביז הכי עיקרים שיש. נגיד אישה, והיא נהנית להסתכל על התכשיטים שלה, איזה מגירה היא פותחת כל הזמן ונהנית ככה להסתכל? לא בזכוכיות או בכסף. היא מסתכלת באלה של המיליונים. וואו, איזה אבנים, איזה יהלומים. ברגע שהקדוש ברוך הוא אומר לך, זה ארץ ישראל, זה ארץ של העיניים שלי עליה מראשית השנה, זה לא שאני לא משגיח על כל העולם, ודאי, מה השאלה? זה ביטוי מטאפורי להגיד לך, ארץ ישראל בשבילי, זה מחמד ליבי. אני כל הזמן מסתכל עליה מרוב שאני אוהב אותה. הבנתם? אתם יודעים, יש כאן שני אמריקאים שבאו מניו יורק לכאן לגור, והם המציאו רעיון גדול לביזנס. אני זכיתי לקרב את השניים האלה שהם היו מסכנים, כמעט גויים גמורים, לא ידעו כלום מהחיים שלהם, גדלו כמו גויים בניו יורק. ואני זכיתי להכיר אותם, והתחילו לבוא לשיעורים, והם חזרו בתשובה,
ואחר כך עשו עלייה. אחד מהם עם משפחה והשני רווק. הם באו פה גרים בירושלים, ופתאום הם המציאו רעיון יפה. מה הרעיון? הם קנו אדמה בגליל, ביבניאל שם, אדמה, והם מוכרים ליהודים בעולם, אפשר גם בארץ, 400 על 400 בשדה. כל יהודי קונה ריבוע. מה זה 400? 2 מטר על 2 מטר. 2 מטר מרובע. מה אתה צריך לקנות אדמה חקלאית? אתה גר בבת ים, חולון, ראשון, מה לך ולזה? או אתה גר בניו יורק? יש מצוות בתורה שלעולם לא נעשה אותן. אנחנו לא שותלים עצים בדירה שלנו בבת ים, נכון? באדמה. אין אדמה. רוב האנשים גרים בדירות, וגם אלה שגרים בווילות, מה, עכשיו יש להם זמן למטוע עצים, לחכות 3 שנים, עורלה ושמיטה וכל הדברים האלה, ומעשרות, ומעשרני, ונטע רווי, כל המצוות האלה שכתובות בתורה, שזה אך ורק לאנשים שעובדים את האדמה. אז אלה מצאו שיטה, מוכרים חלקה ב-360 דולר, בן אדם קונה את זה פעם אחת, נותנים לו תעודה, אתה שותף בשדה. ואנחנו נעשה בשבילך את כל המצוות שבתורה בתור שליחים, בשבילך. אתה יכול לעשות מצוות האלה לשליח. אנחנו ניתה, ואנחנו נקצור, ואנחנו נעשה שמיטה, ואנחנו ניתן מעשרות, ואנחנו נעשה שמיטה, הכל נעשה. כל מה שתלוי בחקלאות שבתורה נעשה בשבילך. אז יש פה כמה מצוות שבן אדם לעולם לא יעשה אותן. ואלה שגרים בחוץ לארץ ואין להם כאן רכוש, אז גם יש להם עכשיו מחלה פה בארץ ישראל, שזה גם כן מצווה. שיש לך חלקה פה בארץ ישראל, שאתה היא בבעלותך. ואתם יודעים, לפי ההלכה אסור למכור כאן אדמות לגויים. ידעתם את זה או לא? יש כאלה, לא אכפת להם, מוכרים דירות, מוכרים, עוברים על ההלכה. לא רק לערבים, לאף גויים. גם לאמריקאים נחמדים אוהבי ישראל אסור למכור אדמות. גם לשגרירות אסור למכור אדמות. אבל צריכים שגרירות. טוב, אוקיי, תסחור מאיתנו. האדמה שלנו לא מוכרים. במציאות זה הכל הפוך. מי בעל הבית של הכנסת? כל האדמה, ההר הזה של הכנסת, דונמים שלמים. מי הבעל הבית שם? הנוצרים. חצי ירושלים בבעלות הכנסייה הנוצרית. משלמים להם שכירות כל 100 שנה. חכירה. עוד כמה שנים ייגמר החוזה. יבואו הנוצרים לביבי, היי, בנג'מין, אנחנו מעלים את השכירות מ-20 לירות ל-20 מיליון שקל בחודש, מה יעשו? אתם יודעים עכשיו, דוגמה, אם הנוצרים, ייגמר ה-99 שנה חכירה, יש פה בגץ, יש פה בגץ, שמאלנים, הם לא בדיוק אוהבים יהודים, אז עכשיו יבואו לבגץ, יגידו, יא, האדמה שלנו, אנחנו הנוצרים, הזכרנו לכם אותה ל-100 שנה, נגמר ל-100 שנה, צאו מהכנסת, לא רוצים לתת לכם חוזה. אז יצטרכו להעביר אותם לאיזה עיר אחרת, לא יודע, בירושלים, איפה הם ימצאו עכשיו אדמה גדולה, לבנות שם כזה בניין? זה סיפור מהפטרה. למה הנוצרים רוצים לסלק אותם מהכנסת? הם ימכרו את כל האדמה שם לקבלנים, כל אחד זה בניין של 30-40 קומות, זה מיליארדים של דולרים. מה הם צריכים את הכנסת העלובה הזאת? יורידו את הכנסת מההר, יעשו שם בניינים כמו הולילנד, פי 3 בגובה, ימכרו שם דירות, כל דירה מיליון דולר ומעלה, יעשו שם מאות מיליארדים. מה עם הכנסת? תעבור לעזה. במלך חצי מהכנסת אוהבים את עזה. יש מחבלים שם, יש להם יושב ראש הכנסת, הוא מחבל רוצח, החברה שלו השנייה גם כן רוצחת, והשמאלנים מוחאים להם כפיים, אולי שהם גם יעברו יחד איתם לעזה. זה מה שצריך לעשות. התורה אומרת, מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. באמת במציאות, אף אחד לא יכול להזיק לנו חוץ מאנחנו. אנחנו עושים את הנזק, הערב רב, כל אלה שאין להם תורה ויראת שמיים. זמננו עוזל, אני רוצה לתת קצת זמן לשאלות, כמה דקות לפני שאני חייב לנסוע. בכל נושא, כל נושא שיש לכם, תרגישו בנוח עכשיו לשאול, כן. טיבי. לפעמים הוא תורן עם הפטיש.
ראית את ה... ראית אותו פעם איך הוא צועק עליי עם הפטיש? נתנו לו את הפטיש והוא התחיל להוציא יהודים מהעולם. אני רוצה להזכיר לך דבר אחד ששכחת. חצי מהמדינה הזאת הם שמאלנים. כל בחירות, הימין והשמאל, זה הבדל של אחוז או שניים לפה או לשם. לא, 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 מכילה, מכילה. כל פעם הבחירות מוכרעות על הבדל של כמה אחוזים. אף פעם לא 80%, 20%, 70-30. תמיד זה ממש כמה מנדטים לפה ולפה, מה? גם הליכוד שמאלנים, לידיעתך. יש שם אמנם כמה נורמליים, אבל הם צעירים, ואף אחד לא מתייחס אליהם בכלל. אלה שבאמת מנהלים הם אנשי שמאל. עוד שאלות, קצת יותר מעניינות, כן. שאלה טובה. כתוב שיבוא משיח, יש כאלה יגאלו מיד, יש כאלה יושמדו מיד, ויש כאלה יעברו תקופה של סינון. הם יעברו הרבה איסורים, ובסוף הקדוש ברוך הוא יחליט לגביהם אם הם ניצלים או שהם גם כן מושמדים. אלה שעשו תשובה חלקית, זאת אומרת, כמו שנתת דוגמה, שומרים שבת אבל לא שומרים נידה, שומרים שבת ונידה אבל לא מתפללים, או כל מיני, יש להם און ואוף, יש להם דברים טובים, כמעט זה רוב בני האדם by the way, חוץ מאלה בני התורה האמיתיים שמסרו את נפשם לאמת. רוב הבעלי תשובה שלא לומדים בישיבות הם חצי חצי, הם מדברים לשון הרע, הם לא ישרים בביזנס, יש איתם הרבה בעיות באמונה, בצניעות, יש הרבה בעלות תשובה, רואי לצניעות שלהם, נוראית. אז יש בעיה כמעט אצל כולם. אז מה יעשה הקדוש ברוך הוא? גם את אלה ישמיד. אז הוא ייתן להם תקופה של איסורים קשים, וזה ינקה אותם והם ינצלו בסוף. אליהו הנביא יבוא ויכין את אלה שישארו, יכין אותם לקראת הגאולה הסופית. ככה כתוב, כן. כן, כן. לא, גן עדן ועולם הבא זה שני דברים שונים, אוקיי? שאלה שלך היא טובה מאוד, אבל היא נובעת מטעות אחת קטנה, שבעינייך גן עדן ועולם הבא זה אותו מקום, בגלל זה נוצרה לך קושייה. גן עדן זה פחות מתחיית המתים, ועולם הבא זה יותר מתחיית המתים. לכן, מי שכבר נפטר והוא נמצא בגן עדן, זה תהיה עלייה במדרגה בשבילו לחזור לעולם הזה, בזמן שהמשיח יבוא, שכבר לא יהיה יצר הרע, ולא יהיה פה מלחמות, ואף אחד לא יצטרך לעבוד בשביל פרנסה, ולא יהיה מחלות, ולא יהיה גירושים, ולא יהיה ילדים מסוממים, וכל הצרות שיש היום בעולם, ומחלות כאלו וכו'. הכל העולם הזה יהיה גן עדן עלי אדמות, ואז האדם יחזור למדרגת אדם הראשון לפני החטא. אז יהיה כאן גן עדן הרבה יותר טוב מהגן עדן למעלה, בגלל שיקומו דוד המלך ושלמה המלך ואברהם אבינו ושמעון בר יוחאי ורבי עקיבא, כל השמות האלה, אלפים של אלפים של צדיקים. ואם אנחנו נזכה להיות צדיקים, פתאום אנחנו נצא מהקברים, ננקה ככה את האבק, ופתאום יעמוד לידינו זה אחד עם טלטלים, קצת ג'ינג'י. שלום, נעים מאוד, נעים מאוד. מה שמך אדוני? דוד בן ישי. מה? אתה דוד המלך? אך, אומרים עליי שאני מלך, אבל אני הייתי רועה צאן וזה, אתם יודעים, הוא ענב. הוא לא יגיד, כן, אני המלך. פתאום תראה את רבי שמעון בר יוחאי, פתאום תראה את כל הצדיקים, תשתגע, מה זה אתה, אריה הקדוש? דמיינתי אותך אחרת לגמרי. אני פעם אמרתי בדרשה, יצא לי איזה, איך אומרים, הברקה. אמרתי, אני הייתי מוכן בשביל רק יום אחד, אפילו יום אחד, רק לקום לראות את כל הפרצופים האלה שלמדנו עליהם בשלושת אלפים שנה האלה, משה, אהרון, כל השמות, יהושע בן נון. מה, אתה לא סקרן לדעת מי הם? תאר לך עכשיו אתה עומד, מסתכל משה רבינו, אתה מתעלף.
אתה אומר, אתה משה, וואה, פתאום אתה רואה את שמשון, כולם חושבים שמשון זה איזה נינג'ה, שרירים, כל היום במכון כושר, פתאום רואים איזה אחד צולע ככה, וזה מי אתה, אדוני? אני שמשון הנביא, מה? אתה שמשון עם דלילה? כן, אז מה אתה ככה צולע? כך הוא היה, כתוב שהוא היה פיסח. כל מיני דברים, פתאום אדם רק בשביל זה היה משלם מיליארדים, להכיר את כל הדמויות מהתנך, לראות את כל הצדיקים, כבר לא תצטרך ברכה מהצדיקים. אנחנו כבר באופן טבעי, רואים צדיק, ישר מורידים את הראש, כבוד הרב, כבוד הרב, תופסים לו כבר את היד, שמים על הראש, כבוד הרב, דברך אותי, אז דוד הלך להגיד, אתה כבר מבורך, קמת בתחיית המתים, לא צריך יותר ברכות, זהו. כולם כבר הגיעו למקסימום. ואחרי זה, אחרי 1,000 שנה, בלי למות, ובלי לידות, ובלי גלגולי נשמות, זהו, מי שרשע נכחד. ומי שצדיק קם ונשאר ל-1,000 שנה. ואז הקדוש ברוך הוא לוקח בפעם האחרונה את כולם לעולם הנצח. זה נקרא עולם הבא. אבל יהיה כאן 1,000 שנה של גן עדן עלי אדמות, ללא יצר הרע. תחשבי רגע. בן אדם עכשיו יושב שעה בדרשה, אחרי שעה כבר הוא מתעלף. נו כבר, תגמור, איזה כבד, הרקת אותי, מה, הגב שלי, העיניים, הרגליים, ונרדם לך בשיעור וזה, וכל רגע נוגע בטלפון, וקם, ונכנס, ויוצא, וסיגריה. שיהיה עכשיו, אחרי תחיית המתים, לא יהיה יותר יצר הרע. בן אדם יישב, אין עייפות, אין צריבה בעיניים, אין כאבי גב, אין לחץ, אין תאווה לטלפון, אין תאווה עכשיו לצאת לסיגריה, אין תאוות. אין תאוות, שום דבר לא מפריד בינך לבין התורה והשם. זה מינון מושלם של 100%, בלי הפרעות כמו היום בעולם הזה, פרנסה, בריאות, צרות, ערבים, ממשלה, כל הבעיות שיש היום, ועדיין משתדלים ללמוד תורה. לא יהיה את כל זה. מעדנים יהיו מצויים כאפר, תאר לך עכשיו את המרים, כמו אל אחד זה כמו יעלון, לא צריכים לעבוד, לא צריכים להיות פה בפקקים, שני שליש מהעולם נפטר, אין יותר תנועה בכבישים. תענוג, העולם יהיה תענוג. אבל שאלה אם אנחנו נהיה בעולם הזה. צריכים לעמול קשה כדי לקום בתחיית המתים. זה לא פשוט. כן. דרך אגב, שתדעי, שהסבל של עם ישראל זה הראיה הכי טובה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. אני אגיד לך למה. אם אבא יש לו 10 בנים, אחד מהם הוא מת עליו, זה החיים שלו זה, נגיד בן זקונים, לא יודע מה, הכי חשוב לו, והאחרים חצופים, איך אומרים, אחד אחד פלגמט, רק צרות. ממי האבא אכפת לו הכי הרבה? מהילד הצדיק. אלה הם חמודות, נכון? עכשיו, אם הוא רואה שהילד הזה עושה משהו לא בסדר, ישר עונש, ישר איזה פליק, ישר לוקח לו, אני יודע מה, את האופניים, או לוקח לו את הכסף, או עכשיו שבוע הוא בעונש, ומה עם האחרים? כלום. חוגגים. אז בא הילד הצדיק לאבא שלו, אומר, תראה, אתה אמרת לי פעם שאתה אוהב אותי הכי הרבה מכולם, נכון? בינתיים אתה הכי הרבה מענה אותי. יגיד לו אבא שלו, טיפש כמוך, בגלל שממך הכי הרבה אכפת לי, אני כל הזמן מכניס לך סדירות שלא תצא מדרך הישר. פעם אמרתי לאיזה פרחח בניו יורק, ילד שירד מהדרך, אמרתי לו, התחיל לפקוט לי שאבא שלו ככה ואבא שלו ככה, אז הוא סיפר שהוא היה בפארק עם החבר'ה שלו, מעשנים קצת, אתם יודעים, ואבא שלו בא לשם ככה קרוב לאחד בלילה ותפס אותו על חם ומשך אותו בשערות והכניס אותו לאוטו, בייש אותו ליד כולם, איזה מין אבא זה. אז אני אמרתי לו, אז אני לא מבין, מה רצית שאבא שלך ייתן לך פרס על זה שאתה לאט לאט נהפך לפושע, שעוד מעט כבר תהיה בבת הסוהר? מה רצית? הוא אומר, מה, הוא לא יכל עכשיו בבית, אז למה הוא צריך למשוך אותי ככה וזה? אז אני אמרתי לו, תגיד, אני אשאל אותך שאלה. למה אבא שלך מכל החבר'ה שלך שהיו שם רק לך הכניס סתירה? אז הוא אומר לי, או, על זה אני מדבר. אמרתי לו, טיפש. אתה יודע למה אבא שלך לא הכניס לחבר'ה שלך סתירה? כי הם לא מעניינים אותו. מה לו ולהם? אתה רוצה להרוג את עצמך? הבעיה שלך, מה לי ולך? אתה לא בן שלי.
אבל לך, אתה אכפת לו ממך כל כך, שאיכשהו ראה שאתה יורד מן הדרך, ישר הכניס לך זפתה. זה הסימן של האהבה. אם הקדוש ברוך הוא היה מכה בנו, לא היה נשאר עד היום יהודי אחד אפילו. תארי לך שהגויים היו נחמדים אלינו. הערבים משתחווים לנו, מנשקים לנו את היד, מרחבה, כבחלק, רואה יהודי משתחווה, מה אפשר לעשות בשבילך איציק? והגויים והנוצרים וכולם, הגרמנים, רואים יהודי, כולם משתחווים, אדוני בושב שורה ראשונה, וכולם מבקשים מהיהודים, רוצים להתחתן איתכם, ואנחנו ניתן לכם כספים. כמה דורות היה נשאר עם ישראל? מקסימום 10 דורות, כולם היו נהיים גויים. היום כל כך הם שונאים אותנו, כל כך נלחמים בנו, כל כך הרבה אנטישמיות, ו-70% מהיהודים בעולם מתחתנים עם גויים. תארי לך אם הגויים היו נחמדים אלינו, אחד לא היה נשאר. זאת אומרת, האנטישמיות זה מה שמציל את עם ישראל. אם לא היה את זה, לא היה נשאר עם ישראל. והמכות שהקדוש ברוך הוא מנחית בנו, זה מה ששמר את עם ישראל. אם לא היה מכות, לא היה חורבן בית מקדש, לא הייתה שואה, לא כל הדברים האלה שקרו לנו, מזמן היינו נעלמים מן העולם. כמו האינדיאנים. כבר איפה הם? כל אמריקה הייתה מלאה אינדיאנים. לקחו להם את האדמה, אנסו אותם, הכל, זהו, הם נעלמו מן העולם. אמרנו, נשארו בהם כמה מאות אולי, זהו. שמורות, לא שמורות, אף אחד לא יודע בכלל איפה הם. קצת בקונטיקט, קצת פה ושם, נתנו להם כמה קזינו להשתיק אותם, וזהו. כן. תלוי איפה היא עכשיו. אם היא הייתה אישה צדקת, שומרת שבת, לבשת צנוע, אוכלת כשר, מתפללת, היה לה מידות טובות, אז היא בטוח במקום טוב. השאלה היא קצת יותר מדי מסובכת, אלא שיש פה הרבה פרטים. אבל אני אגיד לך את הכלל, ולפי זה תביני. הכלל הוא כזה. אם בן אדם היה צדיק ועכשיו הוא במקום טוב בגן עדן ועדיין הוא לא רוצה לחזור לפה. אם הבן אדם היה בינוני, לא כל כך צדיק, היה לו גם עבירות והילדים שלו עושים הרבה דברים לעילוי נשמתו, אז באיזושהי נקודה הוא עולה למדרגה שכבר כיף לו שם. אולי בהתחלה הוא סבל, אבל באיזושהי נקודה עשו בשבילו, חילקו הרבה דיסקים לעילוי נשמתו, זה הדבר הכי טוב דרך אגב. מי שאוהב את ההורים שלו שנפטרו, קח בוכתה של דיסקים, תתרמו, יש כאן את יואל הצדיק, הוא בא איתנו לילה לילה, אוסף כספים לדיסקים, אנחנו עושים כל הזמן דיסקים חדשים, מחלקים, הדיסקים מחזירים הרבה יהודים בתשובה, כל דיסק שנוצר מהכסף שלך או שלך, כל דיסק שנוצר, זה ישר לעילוי נשמת זה שאיחדתם את הדיסקים האלה, לאבא, לאמא, לאח, לאחות, לבנים וכו'. וזה דבר נפלא. למה? כל פעם שיהודי חוזר בתשובה, זה לא רק מצווה אחת, זה מיליארדים של מצוות שהולך לאבא שלך לחשבון או לאמא שלך. ועוד אחד יחזור בתשובה, זה גם כן מיליארדים של מצוות. אז כל פעם שיש עוד ועוד ועוד מצוות, מעלים אותו עוד ועוד ועוד, עד שהוא נהיה מלך. הבנת? אז ככה זה הולך. אני פעם הכרתי זוג שהקימו את מפלגת שינוי בניו ג'רזי בארצות הברית, זוג אשכנזים אתאיסטים, הם הקימו את מפלגת שינוי, הם לא הצליחו להיכנס לכנסת, אז הביאו אותו רשע מרושע של טומי שיקח את המפלגה, ואז הוא הצליח והביא 15 מנדטים. והזוג הזה היה מאוד מאוד תמים, אני הכרתי אותם בדרשה שנתתי בניחום אבלים בניו ג'רזי, היו שם הרבה ישראלים, והם היו שם הזוג הזה, והם היו עמומים, נתתי דרשה על העולם הזה, על הנשמות. פתאום הם באו אליי, התחילו לדבר איתי קצת על הדת, ופתאום הם אמרו לי, אנחנו הקמנו את שינוי. לאט לאט התחלתי לדבר איתם, ונהייתי איתם בקשר, ועשיתי אפילו דרשה בבית שלהם, וחזרו בתשובה. עכשיו אמרה לי, האישה הזאת, כבוד הרב, אני לא ישבתי שבעה על אבא שלי. יש לה, אני ואחותי, ואין לנו בנים. ואנחנו, אתה יודע, אנחנו היינו שונאי דת, לא מכירים מה זה דת. ויום אחד אבא שלי נסע לרומניה ונעלם.
היינו בטוחים, אמא שלנו אמרה, הוא כנראה לקח איזה גויה רומניה ובגד בי וברח לרומניה. ובגלל גם ככה היינו עצבנים עליו, וגם ככה אנחנו לא דתיים, אז ישבנו עליו שבעה. אז בהתחלה לא ידענו איפה הוא. יום אחד הודיעו לנו מהממשלה שהוא נפטר. אז לא ישבנו שבעה. כעבור כמה שנים התברר שהוא היה סוכן מוסד. ואז ברומניה היה שם קומוניסטים, צ'אוצ'סקו, הוא היה דיקטטור, תפסו אותו והכניסו אותו באיזה מרתף ועינו אותו למוות. הוא לא בגד ולא כלום. אז עכשיו היא פתאום התחילה לחזור בתשובה, והיא שואלת אותי מה לעשות בשביל אבא שלה, כי כבר הרבו הרבה שנים, ואף אחד לא אמר עליו קדיש. אמרתי לה, אחי בישיבה אומר קדיש על אנשים שאין להם מי שיגידו קדיש. את יכולה לשלוח קצת תרומה פעם בחודש לפי יכולתך, והוא יגיד קדיש על אבא שלך. אוקיי, תן את הכתובת, בסדר, סידרתי את זה. אחרי שלושה חודשים, יום שישי בבוקר, היא מטלפנת לי ב-11 בבוקר, כולה רועדת, אתה לא תאמין, מה קרה, אבא שלי בא לי בחלום, אל תפסיקי, את מצילה אותי, את לא יודעת כמה סבלתי, שלא תפסיקי, את מצילה אותי, שתגעי. לא האמין, היא ידעה שאנחנו אומרים זה אמת, אבל עד שלא רואים את זה מוחשי, לא מבינים כמה זה אמת. אז הנה לך בן אדם שהיה חילוני גמור, סוכן מוסד, לא שבת, לא כלום, שלושה חודשים אמרו עליו קדיש, תראי כמה כבר זה הועיל לו. אז עכשיו תארי לך דיסקים שזה פי מיליארד יותר מקדיש, שמחזירים יהודים בתשובה, אין דבר יותר גדול מזה, וזה גם במאות, לא אחד או שתיים. אז זה דבר נפלא, לכן זו השקעה הכי טובה, גם בלי קשר לעילוי נשמה, זה טוב לך, לנשמה שלך. אם אתה כבר משקיע כסף בצדקה, תדע איך להשקיע אותו, כמו במניות. להחזיר היהודים בתשובה, אין מעלה יותר גדולה מזאת, אין. כתוב שאפילו הנביאים המושלמים לא מגיעים למדרגה של יהודי שמחזיר בתשובה. הנביאים שהגיעו למדרגה מושלמת, ישעיה, יחזקאל, בדור שלנו אנשים שמחזירים יהודים בתשובה עברו את הנביאים, עד כדי כך. זה כתוב בחובות הלבבות. אז מי שתורם כסף להחזרה בתשובה, אותו דבר, הוא מזכה הרבים. עוד שאלה או שתיים ונסיים. מה, אולי מהגברים? כן. אומרים מי שלא, כמו שבת מות יומת, נכון? נכון. לא כתוב מי שלא שומר שבת מות יומת הרגע. או מיד איכשהו חילל שבת. כי אם זה היה ככה, אז אחרי חילול השניים, כל העולם היה עומד בשבת דום. כי רק בטעות אתה תיגע באיזה משהו, תתפוצץ. אז זה לא ניסיון. כל אדם שעכשיו מחלל שבת מיד מתפוצץ למוות. אז מישהו היה מחלל שבת? אז בשביל מה צריך תורה? אין ניסיון, אין כלום. כולם עומדים דום, למה אתה לא זז? איזה אחד, שניים זזו בשבת, מתו. אנחנו בשבת לא זזים, נכנסים, יושבים במגירה, מוצא שבת יוצאים, שבטעות לא נזיז את החשמל, אש. אלא, כשאנחנו יכולים לבלבל את הכל, יש תורה, יש אמת, אתה אוכל רעל, אתה לא מת מיד, אתה אוכל חזיר, אתה בריא, אתה מחלל שבת, אתה עושה מיליונים. אבל בסוף הכל עובר במשפט לפני הקדוש ברוך הוא, הוא דן את האדם על הכל. לכן זה לא סתירה לכלום. להפך, כתוב בתורה בפרשת ואתחנן בסוף, אני אלקנה משלם לרשע אל פניו לעבידו, לא האחר לשלם לו אל פניו, אשלם לו לעבידו. אני משלם לרשעים בעולם הזה על הקצת מצוות שהם עושים, כדי שלא יהיה לי איתם שום עניין בעולם הנצח. כך ועוף לי מהעיניים, כמו שהקדוש ברוך הוא עשה עם הנחש. כך דרכו של השם, כך מה שמגיע לך ועוף. חס וחלילה שלא יגיד לנו, קח וילה בסביון ואיזה שתי מרצדס ואיזה אישה יפה ושניים שלושה ילדים ועוף לי מהעיניים. אז נהנית עד גיל 80, ומה הלאה? תסבול למיליונים של שנים? עדיף פה להזיע ועדיף פה לסבול, ואת אשר יואב השם ייסרו, זה פסוקים מפורשים, כאשר ייסר איש את בנו, כך השם אלוקיך מייסרקה, מתוך אהבה של אבא לבן. לכן אל תפסיק להתלונן, כתוב חזקו עליי דבריכם, אני כבר לא מסוגל לשמוע את התלונות שלכם יותר. תפסיקו להתלונן. אז אחר כך כתוב בנביא שאנחנו נגיד, מה אמרנו? מה אמרתם? שב אבות צדיק.
סתם הצדיקים תורכים לריק. מה יצא להם מזה? הנה אני צדיק, עבדתי, אני לומד תורה, הנה אין לי בית אפילו, אין לי כלום, גם שידוך לא מצאתי, 5 שנים אני בישיבה, חברים שלי הלכו, עשו ביזנס, קנו בתים, חנויות, מה יצא לי מזה שהייתי צדיק, חזרתי בתשובה? רק צרות, כבוד הרב. איזה איש אחד שסידרתי לו לתמוך באחד מהתלמידי חכמים הכי חשובים שיש בעולם היום, ממש כפשוטו כמשמעו, הוא תמך בו איזה 1.5 שנים ומשהו השתבש אצלו בעסקים והוא כבר לא יכול היה לתמוך בו. באחד השיחות שלי איתו אמרתי לו, מה שלומך, העניינים השתפרו אצלך? הוא אומר, על הפנים, יותר גרוע. אמרתי לו, אז הוא אמר, אני לא מבין, לפני זה שלא הייתי נותן ולא תומך, הייתי מגיע שכל מה שאני נוגע נהיה זהב. התחלתי לתמוך בצדיק הזה, והוא באמת צדיק, אין שאלות, וגם למדתי איתו כמה פעמים, ותראה מה השם עשה לי. אז אני אמרתי לו, אני מקווה מאוד שאתה לא מתחרט על זה, כי מי שמתחרט על מעשיו הטובים, מיד הוא מפסיד את שכרו. הכל. כל המצוות ששמרת, כל הצדקה שנתת, אם אתה מתחרט, מיד הפסדת את הכל. אני מקווה שאתה לא מתחרט. אז מה הוא ענה לי? מתחרט על העבר? לא. אבל למדתי לקח לעתיד, שזה בעצם בדיוק אותו דבר. הוא חושב שמשחק איתי משחקי מילים. בערב שבן אדם אומר, למדתי לקח לעתיד, משמע לא משתלם לתת צדקה לצדיק, תלמיד חכם שעמל בתורה, סימן שעכשיו למפרע הוא מתחרט, אם היה יכול להחזיר את הגלגל 2 שנים אחורה, הוא היה לוקח חזרה את כל הכסף. אמת או שקר? הפסיד גם את השכר שלו, מסכן. לא חבל? ואיזה כאב לב. נשאר כריח מפה ומפה. טוב, אני קודם כל מודה לכם. יש לנו כאן ציציות, שם היה צדיק, הוא רץ, הוא בא מרמת בית שמש עד לפה. יש לנו צוות מסור, הם באים. גם כשאני לא בארץ, הם מטפלים ב-99% מהעניינים פה. בדפים פייסבוק, כל מה שצריך, עושים את הסרטונים, מביאים אנשים תפילין, USB, יש את הדיסקונקים, כל הדרשות שלי, בסביבות, אני יודע, זה 1,000 שעות של הרצאות וסרטונים. הוא נותן את זה חינם לכל מי שמקבל עליו ציצית, גם הציצית בחינם. כל מה שעליך לעשות זה ללבוש את הציצית מתחת לבגדים, יכול גם להכניס את זה בפנים, אתה מתבייש במקום העבודה, כל שנייה מצוות ציצית, כל שנייה, ויש לך 1,000 שעות של דרשות טובות ומחזקות, בזמן שאתה באוטו, במחשב, בטלפון, לא יודע איפה אתה מחבר את זה, ואתה שומע כל הזמן דברי תורה, הרווחת מכל הכיוונים. נא לפנות לשחר שמה. תודה רבה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.